אחלה. אז היום נדבר על איזשהו כלי חדש שנוסף לתוכנה, לפוטושופ. זה נקרא Content Aware Tracing Tool. זה איזשהו פן טול ככה שהוא, אפשר להגיד, מזהה אוטומטית נתיבים מסוימים ועוזר לנו ככה לסמן מסלולים. אז ככה בניגוד לכלי שאנחנו כבר מכירים, בעצם שעוזר לנו לסמן, אני נמצא כאן, Object Selection Tool, שאנחנו כבר מכירים, שאנחנו יכולים לסמן אזור מסוים ולבחור איזשהו אובייקט, ולייצר עבורו איזשהו אזור בחירה, נכון? פה המדובר על יצירה של נתיב, אוקיי? ככה בשיעורים הקודמים דיברנו על איך נתיב עוזר לנו בעבודה, בעצם אנחנו שומרים את הנתיב, אנחנו יכולים לייצר ממנו גם אזור בחירה, אם אנחנו רוצים, ובגדול זה יותר יעיל בעיניי לסמן עם איזשהו נתיב, כמובן שתלוי במקרה, תלוי באובייקט. אם זה אובייקט נורא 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 מורכב, אז לאו דווקא, אבל אם זה אובייקטים מאוד ספציפיים, אז כן. או מסכים, כמו שעשינו בשיעורים הקודמים. אז בואו נדבר טיפה על הכלי הזה. אז קודם כל, כדי שהוא יופיע לנו כאן בתפריט, אנחנו צריכים לעשות איזושהי פעולה. צריכים ככה לגשת להגדרות. נכון? Preferences. יש לנו משהו שנקרא Technology Previews. כשאני אפתח אותו, אז יש לנו פה בעצם את האפשרות לאפשר את הכלי הזה. Enable Content Aware Tracing Tool. בעצם פה אנחנו מאפשרים את הכלי הזה. ברגע שאנחנו נסמן פה V ונלחץ OK, אז אנחנו נמצא פה אותו, נמצא אותו כאן, ככה ברשימה של כל הכלים האלה. ובואו נראה טיפה איך הוא עובד. אז אני מוחק ככה את הנתיבים. ובעצם יש כמה דברים. קודם כל, שאני מתחיל עכשיו לרחף מעל אובייקטים, אני כבר יכול לראות שבעצם אני מתחיל לזהות אותם עם הפן טול. אני יכול גם ללחוץ, והוא כבר יוצר לי אוטומטית את הנתיב. אז משהו חשוב שכדאי לדעת, לפי מה הוא בעצם מסמן את הנתיב, לפי מה הוא מחליט למה להתייחס כנתיב ולמה לא, יש לנו איזשהו, משהו נקרא דיטל למעלה, איזשהו מדד, שכשאנחנו נלחץ עליו ונתחיל להחליק את הסליידר, אתם יכולים לראות שהוא כבר, ככל שאני גורר שמאלה לכיוון הפחות פרטים, אוקיי, אנחנו נשארים, מסתכלו נגיד פה על ה... על האזור הזה של העלה או על הנעל, באמת, פחות, פחות, פחות פרטים, רק קווי מתאר, וככל שאני לוקח אותו ימינה, מתווספים לנו עוד פרטים, וזה בעצם מה שמשפיע על הבחירה שלנו גם, אוקיי? אז אם אני משאיר ככה את המדד על יחסית הרבה פרטים, יחסית מפורט, אז גם כאן בפנים אני אתפוס כל מיני פרטים שלא דווקא אני ארצה, אז אני יכול תמיד להוריד החוצה, או ניקח את הליפסטיק הזה לצורך העניין. אני יכול תמיד לשחק עם המדד עד למצב שאני רוצה, אוקיי? ולהתחיל לסמן את הדברים. ככה בעצם אני יכול לסמן. אם אני לא רואה איזשהו חלק, רק כי התמונה קצת מגורענת באזור הזה, אז אני יכול לעלות. לעלות קדימה ולתפוס עוד. דוגמה פחות טובה זה. אז, מעבר לעניין הזה של לסמן באמת, אולי לא מעבר, אבל בהמשך לזה, יש לנו מה שנקרא אוטו-טרים. זאת אומרת, אם עכשיו אני אתחיל, בוא נפתח איזשהו פס חדש, אתחיל ככה לסמן, ואפשר לראות שככה הסימון נכנס גם לאזור הזה, ואני רוצה להמשיך, אז במידה והאוטו-טרים יהיה קבוי, בעצם אני מוסיף עוד ועוד נקודות למה שכבר קיים. נסתכל לדוגמה על האזור הזה, כן? אם אני אקח אחורה, Ctrl Z, ואני אצייר שוב את אותו עניין, אנסה לשחזר את אותה תוצאה, אוקיי? הפעם אני אדליק את האוטוטרים, וכשאני אמשיך לצייר, בעצם הנקודות המיותרות כביכול נמחקות לנו בצורה אוטומטית. אז זה גם איזשהו משהו שכדאי להדליק, כשאנחנו עובדים על זה. בכוונה עכשיו יעלה עכשיו את הדיטלס,
וגם ככה אנחנו יכולים להמשיך ולסמן, אוקיי? דוגמה, אני חושב שהכלי הזה נהיה אפקטיבי לאו דווקא באזורים כאלה שאנחנו נוכל באמת לסמן ידנית, אלא באזורים כאלה, אוקיי? תראו כמה קשה היה יכול להיות לסמן את הנתיב הזה, כן? אולי פה צריך קצת לעזור לו, אבל לסמן את הנתיב הזה בצורה שהיא ידנית, לעומת הזיהוי ככה האוטומטי שקורה כאן. אוקיי, אני יכול ממש להמשיך. וברגע שאני אחליט, אני יכול תמיד לחוץ קונטרול אנטר, ולהפוך את הנתיב הזה לאזור בחירה. ולצורך העניין, להשתמש בקיצור קונטרול J, לשכפל מהתמונה רק את האזור בחירה, ולראות בעצם את הבחירה שלי, ותראו איזה דיוק, תראו מה קורה פה בעצם. אז כמובן, פלוסים ומינוסים, זה תלוי מקרה. יכול להיות שגם אם היינו משתמשים ב-Object Selection Tool, הוא גם היה מצליח להגיע לדיוק הזה, יכול להיות. אבל העניין הוא שכרגע יש לנו את הנתיב שמור, אוקיי? הנתיב שלנו נמצא כאן, אנחנו תמיד יכולים להשתמש בו, יכולים לקחת את הנתיב הזה ולעשות ממנו גם איזשהו shape אם היינו רוצים, נכון? אם אני עכשיו ייצור layer חדש, כשיש לי את הסימון הזה, ויוסיף איזשהו solid color, אוקיי? אז יש יתרונות בעבודה עם נתיבים. מגניב. עכשיו, לכלי הזה, לפן טול, יש לו עוד כל מיני הגדרות. אני, בואו נסתכל עליהם שנייה. אני מתחיל עם path, אני יכול גם לעבוד בצורה של shape. כשאני עובד בצורה של shape, אוקיי, בואו נעבור לעבוד על אולי על העלה הזה. כשאני עובד עם shape, אני יכול להגדיר לו מילוי מסוים, אם הייתי רוצה. כרגע זה בלי מילוי, ואני מגדיר לו איזשהו stroke. אוקיי, בואו נגדיר פה איזשהו צבע ככה חזק שנראה. וכרגע הסטרוק שלו על 5 פיקסלים, ואני יכול ממש לייצר פה איזשהו קו מתאר ממש בקלות. אם אני ככה מרחף ואני לא רואה, תמיד יכול להעלות את הרמת דיטלס, עד שאני כן אראה. אוקיי, ותראו באיזה קלות אני ככה מסמן. כמובן שיש פה הרבה מאוד נקודות, ולאו דווקא הייתי רוצה להשתמש בכולם, באידיאל, בואו נגיד את זה ככה. אם הייתי מסמן את זה ידנית. אבל הנה, הנה דווקא מקרה שבו הייתי רוצה להוסיף, אוקיי? ואני יכול ללחוץ Shift ולהוסיף את הקו, אוקיי? לעומת מקרה שבו אם לא הייתי עובד עם Shift, בגלל שאני על אוטו טרים, הדברים פה היו מתבטלים, נכון? אז Shift כדי להוסיף, וככה אני בעצם ממש מהר עובר על כל החללים האלה. יש נקודות שבהם הוא יותר מדויק, נקודות שפחות, אפשר תמיד להעלות גם את הדיטלס טיפה, או להוריד, לראות מה עובד לנו שם. ואני תמיד יכול גם להשתמש בדיירקט סלקשן, כן? זה לא נוגד. תמיד אני יכול לעבור לדיירקט סלקשן, להזיז את הנקודות אם הייתי רוצה, למחוק נקודות. ולצורך העניין ליצור פה עוד איזשהו פס חדש. לצורך העניין, נראה לי העניין הוא די מובן, זה פשוט איזשהו חידוש לכלי הזה. אבל אני באמת חושב שבמקרים כאלה שאנחנו, חושב שאם הייתי עכשיו צריך לסמן את הצורה הזאת, הייתי מתחיל דווקא מהפנטול הרגיל, כן? מתחיל לעבור על הצורה בדיוק, וכשהייתי מגיע לאזורים האלה הייתי מחליף פתאום, ואז הייתי יכול לסמן בעצם שטחים גדולים ומורכבים כאלה בקליק. אני חושב שפה זה העניין. אז זהו בגדול, תתנסו בזה, זה אופציה חדשה בתוכנה, אני מאמין שעוד תשתנה עם הזמן וגם תהיה יותר מדויקת, אבל כרגע זה נחמד להתנסות בכלים חדשים, ואם זה יעזור לכם וקצר לכם זמנים, אז מה טוב. אז זהו להיום.